זה כמו שמישהו, כמו שאתה נמצא באיזה סרט, ואתה אומר, אתה יודע, שסיפור לי ששם יש משהו יותר טוב. עכשיו תסתכל, הנושא הוא פשוט. אם היית שבע רצון לגמרי מהמצב שלך היום, לא היית רוצה להחליף אותו בשום דבר, בכל מקרה. אבל גם אם עכשיו היו באים 100 אנשים, וכל אחד מביא תיאוריה אחרת, ואחד אומר, יש להיעלם שזה יותר טוב. אחד אומר תיאוריה חדשה, אם אתה רוצה שיהיה לך יותר טוב, אתה צריך להפוך להיות חייזר. איך עושים? יש משהו שלא. עכשיו, זה לא מעניין אותך. כאילו, אם היה מספיק טוב לך פה, למה אני צריך להיעלם? מה זה ייתן לי? רוצה להישאר פה, אל תעלים אותי. טוב לי איפה שאני, אוקיי? זאת אומרת שקודם כל, זה מתחיל בכך שאתה לא שבע רצון מהמציאות כרגע. אה? עכשיו, מה שקרה, זה שקודם לא היית שבע רצון מהמציאות, ועכשיו אני סיפרתי שיש איזה משהו מעניין. עכשיו, ואתה אומר, רגע, אולי מה יהיה שם, אולי יהיה לי יותר טוב, למרות שאתה מבין שאם תהיה שם, לא יהיה לך יותר טוב, כי אתה... אין, אבל אתה אומר, אולי יהיה שם. עכשיו, הרעיון הוא שאתה מנסה, תתרכז טוב, ואז אני אומר לך בסוף, מה אתה רוצה? אתה אומר, אני לא יודע מה אתה רוצה. עכשיו, אתה לא יודע מה אתה רוצה, פירושו, אתה לא מסוגל להסביר מה אתה רוצה, אבל עדיין יש לך רצון, זה לא שם לך שום רצון. אבל לא מודע, לא מודע לרצון. אם בתוכך, בחוויה, לא שום חיס... לא היית חווה שום בעיה, לא היית אומר אני רוצה להיעלם. למה אני להיעלם? עכשיו, אתה לפני כמה דקות אמרת אני רוצה להיעלם. עכשיו, כשמישהו אומר אני רוצה משהו, זאת אומרת שיש לו איזה חיסרון. כן, אבל שאלתי אותך, מה אתה רוצה? איזה בעיה? למה אתה חווה צמצום? אמרת לא מציק לי שום דבר, אני בתחושה של הפעתיות. אז אין לך שום צמצום. שאלתי אותך בסוף, מה אתה רוצה? אמרת, לא יודע מה אני רוצה. כרגע אני לא רוצה שום דבר, אם אתה לא רוצה שום דבר, אז הכל מושלם, אז למה לשנות, למה להיעלם? לא, יש בעיה, חוויית הצמצום זה הבעיה. אתה מחפש בעיה? לא. מה זה חוויית הצמצום? מה זה אומר בכלל? אני חושב שזה אומר לי, איך אני יודע שזה לא מה שמציק לך? כאילו, הרצון הזה הוא לא בא מתוכך. אה? מזה שהסיפור לך עליו. זה לא שאתה, אתה יודע, אני כבר שנים זה, ועכשיו הבנתי שזה מה שמציק לי. פשוט סיפרו לך, אתה יודע, אם נגיד הייתי מספר לך שהחיסרון הוא לא מזה שיש משהו שאתה לא, החיסרון הוא מזה שאתה לא שמן יותר. אז אתה מתחיל לאכול, אתה אומר, אולי אני יותר שמן, זה, אולי אני יותר מאושר. תראה. אתה לא כל כך כיף לך בחיים כי אתה בצמצום. עכשיו איזה סוג צמצום? צמצום שנקרא צמצום מקומי. מה זה צמצום מקומי? אתה לא מספיק מטייל בעולם, אתה נמצא באותו מקום. עכשיו ככל שאתה תטייל יותר בעולם, אתה כאילו יוצא מחוות הצמצום. אתה מבין אותי? אני מסביר לך, מה שאתה צריך לעשות... כן, פיזית. כי אתה כאילו מצומצם, כל מה שאתה, אתה כאילו לא ראית את העולם, אתך כאילו זה, אתה כאילו בעולם קטן, תבין, אתה צריך לצאת מהצמצום, לצאת מגבולות המדינה ולהתחיל לטייל, לנדוד, זה, לטפס, תבין הכל. למה? כאילו, יוצא מחוות הצמצום, כי פה הוא מרגיש שאני מצומצם, לא עושה כלום. כאילו, אתה יכול, אתה עושה. עכשיו גם, בעצם זה שהוא מצמצם את עצמו, זה עצמו התרחתי. עכשיו, איך דבר נוסף אני יודע שהוא לא באמת רוצה להיעלם? לרצות להיעלם יכול לבוא... לא תשמעו, אבל יש רצון כזה. זה שיש רצון כזה אנחנו יודעים, יש רצון לכל דבר. בסדר, יש הרבה רצונות. אתה יודע למה אתה לא מצליח להיעלם? כי יש לך גם רצון, לא להיעלם. עכשיו, מה משאיר אותו פה בכדור? תסתכלו, מה הטיעון שאני הבאתי לו? אמרתי לו, שם זה לא טוב ולא רע. פה... נכון שזה גם חסרונות, אבל זה גם יתרונות. עכשיו, תתרכזו טוב. הוא רצה להיעלם. למה הוא רצה להיעלם? כי הוא אמר שם אין את החסרונות שפה. אם אין שם את החסרונות שפה... שאולי יותר טוב בעצם הוא אומר. מה? שאולי יותר טוב. אבל שם זה יותר טוב בעצם. תתרכזו. הוא אמר, אני רוצה להיעלם לשם. למה שם זה יותר טוב? כי אין שם את החסרונות שפה. עכשיו,
עכשיו, רגע, רגע, עכשיו, אם אין שם את החסרונות שפה, אז זה יותר טוב, כי אם חסרונות זה רע, ושם החסרונות, אז זה יותר טוב. עכשיו, איך אני הפכתי לו? אני אמרתי לו... תתרכזו עוד פעם. הוא אמר, אני רוצה להיעלם. להיעלם פירושו כלום. עכשיו, שאלתי אותו, למה אתה רוצה להיעלם? הוא אמר, זה נראה לי יותר טוב. עכשיו, למה אתה חושב שזה יותר טוב? כי פה בעולם יש לי חסרונות, ושם אין לי שום חסרונות. ואם אנחנו מניחים שחסרונות זה רע, אז איפה שאין לי חסרונות, זה לא רע. אז אם זה לא רע, או פחות רע, אז מאחר שאני מטבעי שואף לפחות רע, אז אני רוצה להיעלם, כי זה יהיה לי פחות רע. כי אם אני כיצור חי תמיד רוצה שיהיה לי פחות רע, זה אותו דבר. לא, חכה, בוא נלך על הפחות רע, פחות רע. אז שם זה פחות רע, לכן אני רוצה להיעלם. זאת אומרת, זה מה שהוא אמר. עכשיו, ואיך אני השארתי אותו פה בכדור, שהוא לא ירצה להיעלם? על ידי שעשיתי לו את ההיפוך. אמרתי לו, כן, אבל אתה גם תמיד רוצה שיהיה לך יותר טוב. ושם גם אין לך, אתה גם מוותר על התור. זאת אומרת, אמרתי לו, פה יש לך יתרונות, ושם אין לך יתרונות. זאת אומרת, ואז הוא אמר, ואז בעצם הבאתי אותו למצב, שאמרתי לו, תראה, שם, מצד אחד זה יותר טוב, כי אין לך חסרונות. מצד שני זה יותר רע, כי אין לך יתרונות. מסקנה, זה לא נותן לך שום דבר, אל תשנה. נכון? אבל נכון זה מה שאני? אלא אם כן הוא לא רוצה שום דבר. לא, לא, בעיקרון, כדי להיעלם, מה גרם לחשוב ולרצות להיעלם? לחשוב ששם הטוב יותר. לא, החסרונות שיש פה. אותו דבר בעצם. כן, אבל לא, ברור, כי הוא חשב ששם יותר טוב, אבל למה הוא חשב ששם יותר טוב? כי פה יש חסרונות. עכשיו, אבל תשימו לב לנקודה, מה גרם לו בסוף לוותר על הרצון להיעלם? היתרונות. בדיוק, תמיד זה מה שהסברתי לכם קודם, הסיבה שאתה לא מצליח להיעלם זה כי יש לך רצון להישאר פה. ויש לך רצון להישאר פה בגלל היתרונות שאתה חושב שיש פה. אתה מבין? עכשיו משהו בסביבך לא מספיק רוצה בכלל. לא, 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 זה ברור, זה ברור, אבל תשימו לב, הסיבה שהוא לא מצליח להיעלם זה בגלל שהוא אוחז ביתרונות. עכשיו, לרצות להיעלם זה משהו אחר. יש מצב שבן אדם אומר, אין פה שום יתרונות. שום יתרונות אין פה. בן אדם הגיע למצב שהוא לא רואה פה שום יתרון. שום יתרון הוא לא רואה פה. ואז האופציה היחידה שלו זה להיעלם. תבין? ואז הוא נדחף לכלום. מה? כן, אבל לא, אבל לא סוג של... זה המקורי. כאילו, זה לא סוג של... כי סוג של דיכאון, תורשו שזה שלך טיפה מצב רוח. אתה מבין מה אני אומר? כן. תקשיב, תתרכז טוב, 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 תתרכז לסיפור. תבינו. אתה מרוכז? תרכז. אם להיעלם פירושו להיות באמת המוחלטת, אם זה הפירוש של המושג להיעלם באנלוגיה, מה מרחיק את האדם מהאמת המוחלטת? היתרונות שהוא מוצא באמת היחסית. זאת אומרת, מבחינתי, להיות אלוהים זה נקרא להיעלם, נניח, ולמה אתה רוצה להיות אלוהים? כי אני לא רוצה לסבול. אתה יודע אבל מה גורם לך שאתה לא מצליח להיות אלוהים? כי אתה לא מספיק רוצה. אתה יודע למה אתה לא מספיק רוצה להיות אלוהים? בגלל היתרונות שיש לך פה. לא לתרום. עכשיו זה מצב. עכשיו זה לא בהכרח רע, זה לא בהכרח טוב, אבל לפחות תבין את הסיפור. תבין? עכשיו, אם אחר כך תשמעו את כל הטקסט מההתחלה, אתם תשימו לב, לדוגמה, כששאלתי אותו, איך לדוגמה יש לך חוויית צמצום? עכשיו, הוא התחיל להסביר לי משהו. עכשיו, זה אומר שהוא לא הבין בכלל מה זה חוויית צמצום. אני אסביר לך משהו. אתה לדוגמה, אמרת לי שזה בחוויית צמצום. אמרתי לך, תן לדוגמה. אז התחלת להגיד משהו. עכשיו, תתרכז טוב טוב ברמה הלוגית, תתרכז. אולי תביא את הסיפור. כשאני אומר למישהו, כשהוא אומר לי, אני בחוויית צמצום, זה משהו מופשט. כשאני אומר לו, תן דוגמה, זה לבוש חיצוני. עכשיו, אם מציג לך, נגיד שלדוגמה היית אומר, אתה יודע למה אני בחוויית צמצום? כי אני צריך לעבוד כל בוקר. לדוגמה, נניח. נניח שהיית אומר לי, אתה יודע למה אני מרגיש צמצום? כי אני כל יום צריך לעבוד. נניח, נניח, נניח שהיית אומר. למה אני בצמצום? כי אני מפחד למות. למה אני בצמצום? כי אני חולה, לא יודע מה, נניח. אם מישהו, אני שואל אותה, למה מציג לך צמצום? הוא אומר, אתה יודע למה מציג לך צמצום? כי אני חולה. למה מציג לצמצום? כי לא יודע מה, כי אני צריך לאכול, דוגמה. זה אומר שהצמצום לא מציק לו בשורש, לא מציק לו הכל, כי הכל זה צמצום, גם שאתה בריא זה צמצום וגם שאתה לא צריך לעבוד זה צמצום. צמצומים ספציפיים. בדיוק, זאת אומרת שעדיין הוא חושב שיש צורות טובות. אני
לכן זה לא הצמצום כולו. עכשיו, אני ניסיתי להעביר את הפוקוס שלו מהשורש החוצה. הוא אומר מציק לצמצום. עכשיו, אני כדי להתקיל אותו, אומר לו, איזה צמצום מפריע לך? בעצם צמצמתי את הצמצום. אמרתי לו, לא, תגיד לי איזה צמצום מפריע לך. עכשיו, אם הוא אומר לי איזה צמצום מפריע לו, אז לא הצמצום מפריע לך. הצמצום עצמו לא מפריע לך בכלל. מפריע לך צורה של צמצום. זאת אומרת, יש צמצום שטוב לך, ויש צמצום שלא טוב לך. והסיבה שאתה פה, זה כי אתה לא באמת לא רוצה את הצמצום. אתה לא רוצה צמצומים מסוימים. אתה מדבר בעצם על הצמצום הראשון. הצמצום, אני, יש בן אדם שמציק לו, עצם זה שזה צמצום זה מציק לי. עכשיו, אתה לא יכול לזייף את זה, כי זה לא באמת מציק לך. אם עכשיו נביא לך אוכל טעים, אתה תהנה ממנו. אם תהנה ממנו אפילו טיפה, זאת אומרת שאתה לא באמת. לא, אתה תהנה ממשהו. יש משהו שיכול לעשות לך שמח? אני אצל. יפה, זאת אומרת שהצמצום לא באמת מציק לך. כי אם עצם זה שזה צמצום, זה מציק לך, אז איך יכול להיות שמשהו עושה לך שמח? יש תוכל מצוקן, אני לא רוצה ש... יפה, לא, אז אל תגיד הצמצום מציק לי. תקשיב, להיעלם פירושו להיות בלי שום צמצום. אנחנו מסכימים על זה? יפה. אבל אתה לא... עכשיו, אני... אתה רוצה להיעלם? אין בעיה, תרצה את זה. אתה מצליח להיעלם כפי כמה שאתה רוצה להיעלם. נגיד, אתה רוצה 20% להעלם, אתה נעלם 20%. בחוויה הכללית. עכשיו, מה זה אומר לרצות להעלם? פירושו, לא לרצות צמצום. אבל אם אתה אומר, תראה, אני לא רוצה את זה שצמצום, אבל, נגיד, מה אמרת? רע לי, במרכאות, מזה שאני לא מישהו, שאני לא כולם.